הקרב האגדי בין ניק פיורי הקלאסי לניק פיורי של הסרטים. יתחיל בו 3, 2, 1, פייט! איפה הוא? אני אמצא, אני ארוג אותו. אני אפוצץ את הצורה לניק פיורי הזקן הזה. אני מקווה שאתה מוכן למות. אני מקווה שהאקדח שלך שווה משהו. חכה שאני אמצא אותך. אין לך שום סיכוי, חבוב. איפה אתה? לא תוכל להתחבא ממני להרבה זמן. היי פחדן, תופיע פה עכשיו. נו! אני אפרק אותך. היי אתה, לאן נעלמת? חבל לך על הזמן, לא בורחים לניק פיורי. אתה זה שמדבר? אתה זה שבורח. חבר'ה? סליחה, העמדתי אתכם טיפה על הצד הלא נכון. שכחתי שאתם לא רואים בעין שמאל. חבר'ה? אולי תחזרו. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמד טויז, והפעם אני מביא לכם את הדמות של ניק פיורי, הקלאסי מהקומיקסים והכל עדיין שייך לגל של הג'יינטמן של הסרט קפטן אמריקה סיביל וור. אז כתוב לנו שזה מרוויל לג'נדס, אז כתוב לנו שזה קפטן אמריקה, שזה ניק פיורי, רואים היטב את הדמות בפנים, ראשים אלטרנטיביים, ראש של הג'יינטמן, בצד אנחנו רואים דמות מצוירת של ניק פיורי, ומאחור רואים את הדמות שלו מחוץ לאריזה איך שהיא תיראה, כמובן את הג'יינט מן ושאר הדמויות שקיימות בגל הזה. טוב חברים, בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיכום. להלן הדמות של ניק פיורי מחוץ לאריזה, והוא בהחלט קלאסי כפי שהוא היה בקומיקסים לפני שסמואל ג'קסון לקח את התפקיד ובעצם הפך אותו לשחור. תראו, כבר עכשיו אני יכול להגיד לכם שפה הסברו עשו עבודה רגילה מה שנקרא, ואנחנו לא מדברים פה על דמות איכות כמו הדמויות הקודמות שעשיתי. אין טעם לדבר על ההיסטוריה שלו, כי כבר עברתי על ניק פיורי כשעשיתי את הסיקור של ניק פיורי שמבוסס על סמואל ג'קסון. אתם כמובן מוזמנים תמיד לחזור אחורה ולחפש את הסיקור ההוא. טוב, בואו נסתכל מקרוב, ובהחלט הוא דומה למה שהוא אמור לראות מבחינת הקומיקסים. אוקיי, זה בהחלט הראש שלו, הכסוף בעצם שיש לו בשיער פה מאוד מייצג אותו, העין הזאת, שהוא בעצם החוסר העין יותר נכון, יריעה שיש פה, החוסר גילוח בהחלט מראות את הדמות כפי שהיא אמורה להיראות, ואנחנו יכולים לראות שסך הכל הפיסול של הפנים מאוד מאוד יפי. עכשיו אנחנו מדברים פה על גוף סטנדרטי עם בעיה, ואת זה אני לא אוהב. חבר'ה, אתם רואים את החור הזה שיש פה? בהחלט יש אי התאמה, זה אפילו זז פה ימינה ושמאלה, אי התאמה בין החלק העליון לחלק התחתון, וזה פשוט בעיית איכות מאוד מעצבנת, כי בעצם אני רואה את האור מאחורה וזה פשוט משגע אותי, כי זה פשוט לא יפה. עכשיו, מבחינת החליפה שלו כפי שהיא נראית, זה בהחלט הצבע הנכון, בהחלט כל הדברים הלבנים האלה שיש עליו, זה נכון, יש לנו פה כאילו אקדח שאי אפשר להציע אותו, אבל סך הכל, על כל החלק הלבן הם עשו עבודה ממש טובה, זה לבן מלוכלך, ופה נראה באמת כאילו יש אקדח בפנים, למרות שזה סתם פיסול, אי אפשר להוציא אותו, וכן רואים פה כפתור כסוף, ופה אנחנו רואים אבזמים, הכל מאוד יפה מהבחינה הזאת, גם הכיס הזה מלמעלה וגם פה מאחור, כל הרצועות באמת לבן מלוכלך, מאוד יפה, אבל הגוף עצמו הוא סך הכל מאוד מאוד בסיסי, צבע אחד אחיד. הנה יש פה עוד איזושהי בעיה, אני רואה, אתם רואים איזושהי בריחה של הפיסול, שזה קצת מבאס. ידיים גם סטנדרטיות, כפפות לבנות, שזה סבבה, ואנחנו יכולים לראות בעצם על החלק של הרגליים גם מאוד סטנדרטי, אבל יש לו פה איזושהי רצועה כזאת עם מגדיבה מסביב לרגל, שפה אפשר לשים את האקדח שלו, באמת יש מקום לזה, וכנראה כיסים למחסניות, לא נראה הכי נוח ללבישה, אבל זה נחמד כי זה חלק חופשי שכנראה מאמץ אפשר להוריד אותו. ויש לו מגפיים לבנות, משהו מאוד מאוד בסיסי וסטנדרטי, לא משהו מיוחד. מבחינת יכולות התנועה, הראש שלו יכול לנוע לצדדים, יכול לרדת למטה, לעלות למעלה, ישנו טיפה פיבוט, אפילו לא טיפה פיבוט יפה, אבל אני חייב לציין שהגוף, הדמות הזאת היא מאוד מאוד משוחררת. אתם רואים? יותר מדי קל כל הצירים שלה. לא יודע למה זה נעשה ככה. הכתף יוצאת החוצה, עושה 360 מעלות, יש ראצ'ט נחמד, סיבוב בזרוע, קיפול כפול ויפה במרפק, סיבוב בפרק כף יד, אשר כן, אמורה לזוז למעלה ולמטה, אבל זה קצת תפוס בגלל הצבע. ישנו בעצם ציר חזה, הוא יכול ללכון קדימה ואחורה, גם מאוד מאוד חלש. ציר אגן, יש אגן, הולכות לצדדים בצורה כזאת, הולכות קדימה, הולכות אחורה, סיבוב בירך, קיפול כפול וגם יפה בברך, סיבוב במגף, והקרסול עולה למעלה, יורד למטה, וישפיב את הצדדים וחורים להתעדות בשתי רגליים. עכשיו אני חייב לציין, בגלל שהוא כזה רופף, קצת קשה להעמיד אותו, כי אין לו את הבאמצע, זאת אומרת, יש לו רק
נגיד ברגליים, רק תזוזות גדולות, משהו קטן לא נתפס, או שהולך למעלה או שהולך למטה. אין כל כך באמצע, לכן קשה לגרום לו לעמוד. מבחינת אביזרים, אנחנו מקבלים כמה, לפחות פינקו אותנו מבחינה הזאת. אנחנו מקבלים קודם כל את היד של הג'יינטמן, יד באמת שהיא ג'יינט, מגניב, אנחנו כבר בחלק השלישי מהדמות. אנחנו מקבלים את האקדח האיקוני, אבל לא יפה שלו, מה זה חבר'ה? עשיתם עבודה יפה עד עכשיו, עכשיו הפיסול טוב יחסית, אבל זה פלסטיק מאוד מאוד פשוט, מאוד זול, והוא בכלל לא צבוע, סתם פלסטיק אפור. חבר'ה, לכלכתם פה, אני די משער שהדבר הזה יכול להיכנס פה, אוקיי? במקום המיועד לכך, כן, אבל הוא ממש קטן, כבר עדיף לתת לו את זה לדעתי ביד, בואו נראה איך זה ייראה. זה יושב טוב ביד שלו בייחוד בגלל שיש את האצבעת הדק שנכנסת מאוד יפה, רק שהצביעה של האקדח מאפנה. ועוד משהו שאנחנו מקבלים זה שני ראשים אלטרנטיביים. קודם כל אנחנו מקבלים ראש עם קסדה בעצם, אם אני לא טועה זה אמור להיות סוכני שילד, ראש מאוד מאוד יפה. את האמת קצת מזכיר לי את הילו, נכון? בקסדות, אם אני לא טועה. בואו ננסה להחליף את זה. וככה זה נראה, זה טיפה יוצר צוואר ארוך מדי, אבל סך הכל זה בסדר. אגב, הביצוע לקסדה יפה מאוד. כן, אני מאוד אוהב את הצביעה של המשקף בצבע זהב, כל הדברים הכסופים פה זה יפה, סך הכל קסדה מאוד יפה, אוקיי? והיא די מתאימה לצבע לשאר הגוף, נחמד. ואנחנו מקבלים עוד ראש אלטרנטיבי, מעין צורה כזאת שהוא קצת עצבני ועם קצת שיער יותר שחור, בעצם ראש שונה לחלוטין, הוא לא דומה לעצמו, אבל זה כן עוד איזושהי גרסה, ומה שנחמד בגרסה הזאת זה בעצם המשקף הזה. בואו נחליף את הראש, נראה איך זה נראה. טוב, זה בהחלט נראה מעניין והראש הזה מאוד מתאים לו. אני מאוד אוהב בעצם את המשקף הזה, שזה חצי שקוף ורואים היטב את העין מתחת. רואים, זה גם זז קצת, זה כאילו מתלבש לו על האוזן. ואנחנו מדברים פה על פיסול שונה לחלוטין מהפיסול הזה. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על אותו הראש בעצם עם משקף, אנחנו מדברים פה על ראש אחר לחלוטין. וכמובן חברים, כאן מתעוררת השאלה, איזה ראש כדאי לשים? האם זה יהיה הראש הקלאסי? האם זה הראש האלטרנטיבי הזה? או האם זאת הקסדה של שילד, של הסוכנים? חבר'ה, את התשובה שלכם בבקשה תרשמו בתגובות למטה, זה מאוד יעזור לי לבחור איך אני הולך להציג את הדמות הזאת. מבחינת השוואת גדלים, גובהו של ניק פיורי הקלאסי הוא 6.5 אינץ' בערך, מגניב. והנה השוואה לאיירון מן מארק 43, מדידה שלי שאנחנו יכולים לראות שהוא רק טיפונת יותר גבוה ממנו. ואם נשווה אותו לבלק פנתר, אנחנו יכולים לראות שהוא יותר גבוה ממנו, שזה די הגיוני. כל הסיפור הזה, בלק פנתר לא גבוה, וניק פיורי כן. לסיכום, תראו, לגבי הדמות הזאת אני חלוק. למה? כי מצד אחד אין את ניק פיורי הקלאסי, ואני די שמח שקיבלתי אותו. מצד שני, יש פה קצת בעיית איכות. מבחינת כל מה שקשור בעצם לצירים שלו, הכל רופף מדי, שזה בסה, והחור הזה פה, בעצם בבטן שלו, זה פשוט מבאס. באמת מבאס ואני לא אוהב דברים כאלה. מצד שני, קיבלנו די הרבה אביזרים וכל מיני דרכים אלטרנטיביות להציג אותו, שזה נחמד. גם לא השקיעו מספיק באקדח, לכן הדמות הזאת היא בינונית לחלוטין, אבל עדיין דמות חובה מבחינתי, בגלל שאני רוצה את הגל של הג'יינטמן וסוג של נאלץ לקנות אותה. לא דמות רעה במיוחד, אבל גם בהחלט לא דמות מזהירה מבחינת האיכות שלה. אז זהו חברים, מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה. אם כן, שימו לייק, תירשמו לערוץ בשביל לראות עוד סרטונים מגניבים בסגנון הזה. זה המדיות החברתיות בהן ניתן לאתר אותי. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטו, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיקור הבא. Do you feel lucky, punk?